נלמד דבקה במשהו ריקוד בסגנון דבקה, ושם הריקוד מה קורה לי. מוזיקה של איציק קאלה, פנים למרכז, אנחנו מתחילים. קטע ראשון. קפוץ שתיים לאחור, וצ'ה צ'ה צ'ה, ימין שמאל. מפה אנחנו ממשיכים, פונים ימינה, שמאלה סליחה, וגב לאחור, דלג. 1, 2, 3, לאחור, 2, 3, 4. אותו דבר לאחור. 1, 2, 3, 1, 2, 3, ופנים למרכז. פרה פם פם, 1, 2, 3, 4. שלוש פעמים לכל צד. חלק ראשון, שלוש וקפוץ, שתיים, אחורה וצ'ה צ'ה צ'ה, ימין, שמאל, דלג. פאפם פאם, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דלג. טרם פאם, אחת, שלוש, ארבע, דלג. תעלי, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. חלק שני, פנים למרכז. אנחנו מתחילים בסיבוב שמאלה, אבל ברגל ימין, כמו שתיים, שלוש, ארבע, ימין, שמאל, ימין. שמאל ימין שמאל החוצה, ועוד פעם אחת על קו המעגל, אחת, שתיים, שלוש. פנים החוצה, סיכול בשמאל, סיכול בימין, צעדה תימנית, סיכול מהימין מעל שמאל, שב, קפוץ, פנייה למרכז, לאחור, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה. ברצף, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, קו מעגל, אחת, שוב פנים החוצה, וסיכול, סיכול. צעדה תימנית, סיכול, 3, 4, 5, 6, צ'ה צ'ה צ'ה, קטע מעבר, פתח, 2, סכל, לאחור, 2, סגור ומחיית קו. חלק אחרון, הצידה ולאחור בשמאל, עם הגב למרכז. הצידה פנים, גב לאחור, 1, 2, 3. משקל, משקל, שיוב, מתקדמים, 2, 3. צעדה תימנית, סיבוב בשניים, 1, 2. בפעם השנייה, משקל, משקל, שיוף, 1, 2, 3, תימנית, סיבוב ב-3, 4, 1, 2, 3, 4, בפעם השנייה, סיום הריקוד למרכז, ימין, שמאל, ימין, שמאל, 1, 2, סגור. זה הכל. סיום, סיום של הריקוד, אנחנו עושים את הסיבוב, 2, 3, 4, 1, 2, ימין, עקף פנים החוצה, בסוף הריקוד.